איזה סוג של מתכנתים אתם? היום נמצא איתנו אבי לואיס, מפתח תוכנה מנוסה שלקח על עצמו משימה לא פשוטה לאחרונה, לפרסם פוסט אחד בלינקדין בכל יום. בין היתר, אבי כותב פוסטים מרתקים בנושא כניסה להייטק, שכבר הגיעו לאלפי אנשים. בסרטון הזה ביקשנו מאבי שיעזור לנו להבין אילו תפקידים שונים קיימים למהנדסי תוכנה בשוק, ומהם הכישורים העיקריים שצריך לכל תפקיד. פתיח קצר ונתחיל. מתלבטים לאיזה כיוון ללכת, איזו שפת תכנות ללמוד, או באילו טכנולוגיות להתמקד? היי, אני אבי, ובסרטון הזה אבוא איתכם על סקירה קצרה של 11 סוגים של מהנדסי תוכנה, שיעזור לכם להכיר את התעשייה קצת יותר טוב ולבחור כיוון שמתאים לכם. בואו נתחיל. מפתח פרונט-אנד אחראי על בניית ממשק המשתמש הגרפי, או GUI, Graphical User Interface באנגלית. שזה בתכלס הנראות החיצונית של אתר או אפליקציה. השפות הנפוצות לפיתוח פרונט-אנד הן HTML, CSS, JavaScript, והספריות שרצות מעל JavaScript, כגון React, Vue ו-AngularJS. מפתח back-end אחראי על בנייה, תחזוק והבטחה של שרתים, וגם לממשק הלקוח שרת. שפות עיקריות שרלוונטיות למפתחי back-end הן PHP, Python, Ruby, Java ועוד. מעבר לכך, Backend צריך הבנה טובה של DBs, מאגרי נתונים. מהנדס QA, או Quality Assurance באנגלית, אחראי על תהליך הבקרה והאיכות של התוכנה. תחומי האחריות של מהנדסי QA כוללים כתיבה, תכנון וביצוע אנליזה של טסטים אוטומטיים. השפות העיקריות שהם נעזרים בהם הן Python, CPP, JS, Java ואחרים. מתכנת Full Stack, או Generalist, הוא מהנדס שעושה קצת מהכל. זאת אומרת, מישהו שמכיר גם את הבאק-אנד, גם את הפרונט, מבין בדאטה, בפייפליינים, מיקרו-סרוויסים ועוד ועוד. שפות נפוצות למפתחי פול-סטאק הם Go, Python, PHP, JavaScript, Java, CPP ו-R. מהנדס דאטה בונה תשתיות לאחסון הדאטה ואחראי על פייפליינים שמזרימים מידע מטבלאות המקור ועד למשתמש. השפות הנפוצות למהנדסי דאטה הן Python, SQL, ופרסטו, ומעבר לכך, הם נדרשים להיכרות מעמיקה עם DBs, מאגרי נתונים. מפתח DevOps בונה כלים שישמשו מפתחים אחרים. הכלים האלה עוזרים לייעל את סביבת הפיתוח ולמנוע כתיסה של באגים לקוד. DevOps גם אחראי על בנייה ותחזוק של תשתית דחיפת הקוד. שפות נפוצות למפתחי DevOps הן Python, JS, Ruby, Perl ו-Go. ומעבר לשפות התכנות, DevOps עובדים הרבה עם שרתי ענן, דאטאבייסס, תחזוק תהליך ה-Source Control ועוד. מהנדס מערכות לומדות, או Machine Learning Engineer, בונה מודלים של למידת מכונה ובינה מלאכותית, ומבצע אנליזות כדי לזהות תבניות בדאטה. הכישורים העיקריים שנדרשים בתפקיד הזה הם יכולת אלגוריתמיקה חזקה, ניסיון רחב בתעשייה או אקדמיה. בדרך כלל מדובר בתפקיד לאנשים די מנוסים. בדיוק כמו שזה נשמע, מפתח אפליקציות הוא מתכנת שמפתח יישומים לאנדרואיד ולאייפון. שפות עיקריות לפיתוח אפליקציות הן Java או Android Native, Objective-C, Swift, C-Sharp, React Native וקוטלין. מהנדס פרודקשן מתחזק אפליקציות שקשורות בתשתיות, בסיסטמים והשירותים שמאפשרים למוצר לפעול ולהיות נגיש למשתמשים 24 שעות ביממה. שפות עיקריות שמהנדסי פרודקשן משתמשים בהם הן PHP, Python, CPP ו-Java. מהנדס וריפיקציה, או Design Verification Engineer, אחראי לבניית תשתית של ניסויים כדי לבדוק ולאמת את איכות החומרה. דוגמה טובה לסוג העבודה כזאת היא מעגלים משולבים למשל. השפות העיקריות של מהנדסי וריפיקציה הן Verilog, C, CPP, Python, Perl ו-Shell Scripting. מהנדס Enterprise Systems אחראי על תשתית התוכנה, לרוב בלינוקס, וגם על אפליקציות התקשור בין העובדים וסביבת העבודה. כישורים עיקריים של מהנדסי אנטרפרייז כוללים לינוקס, אפאצ'י, אוריקל וסקריפטים שונים כגון NFS, SSH ו-DHCP. אלו היו 11 תפקידים של מהנדסי תוכנה. אם זה היה מהיר מדי בשבילכם, השארתי לכם לינק למטה עם מאמר שמסביר את הכל. בסרטון הבא אתייחס לתפקידים אחרים בהייטק, חלקם גם לא טכניים. בינתיים, מוזמנים לשאול אותי שאלות בתגובות ואשתדל לענות על כולם. נתראה בסרטון הבא.